הרמב"ן, זה מופיע גם ב... יש חומשים שזה מופיע בסוף חומש בראשית, יש חומשים שזה מופיע כהקדמה לחומש שמות. אז הרמב"ן אומר ש... תם ונשלם. השלימה כתוב ספר בראשית שהוא ספר היצירה בחידוש העולם ויצירת כל נוצר. ספר בראשית זה ספר שבו מסופר על כל היצירה, יצירה של העולם. ובמקרה האבות כולם, שהם כאין יצירה לזרם. חוץ מהדבר הזה שנקרא יצירת העולם, יש גם כן את מעשה האבות בחומש בראשית. שבחומש בראשית, האבות, אבות זה, אבא זה ההתחלה של המשפחה. הילדים זה המשלים של המשפחה. אז האבות הם נקראים כמו התחלה חדשה. אז האבות זה גם כן ההתחלה של העולם. איזה התחלה? התחלה של עם ישראל. אז חומש בראשית הוא מדבר גם על יצירת העולם וגם על יצירת עם ישראל. שכל מה שיהיה לעם ישראל, הכל זה מה שהיה לאבות בחומש בראשית. מעשה אבות סימן לבנים. אז זה הבריאה. כמו שמעשה בראשית התחדשו כל מעשה שמיים וארץ, וזה... אין חדש תחת השמש, הכל חוזר, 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 חוזר. גם כן מעשה אבות שזה יצירה לזרם, עם ישראל, יצירה חדשה. היצירה הזאת היא גם כן. ההתחלה שלה זה בחומש בראשית, וכל מה שקורה פה זה כל מה שיקרה. בספר יהושע כתוב, וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו, הלא היא כתובה על ספר הישר. והגמרא, מסכת עבודה זרה, שואלת, מה זה כתובה על ספר הישר? איזה ספר זה ספר הישר? אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, זה ספר אברהם, יצחק ויעקב, שנקראו ישרים. האבות נקראים ישרים. הספר הישר זה ספר אברהם, יצחק ויעקב. איזה ספר זה ספר אברהם, יצחק ויעקב? קוראים כזה ספר, ספר אברהם, יצחק ויעקב. אז רש"י על המקום מביא. היינו ספר בראשית. חומש בראשית נקרא ספר הישר. ספר הישר. ובעצם, כשאנחנו מסתכלים על ספר בראשית, מעשה בראשית מסתיים ביום השישי בבריאת האדם. כשהאדם נברא, אז יש צורת אדם. כל הבריאה כולה זה בעצם המשמש של האדם. מי שיודע, כן, כמו בחתונה, ככה בספרים זה מופיע, כמו בחתונה, בחתונה מכינים את הכל, את האולם, את האוכל, את השולחנות, ספסלים, תזמורת, אורחים. הכל בשביל החתן והכלה שמגיעים בסוף. כל הבריאה כולה זה לשם האדם. אז יש אדם שבשבילו נברא העולם. זה מעשה בראשית. יצירת אדם. אבל בתורה כתוב, ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם. אנחנו נקראים אדם. עם ישראל נקרא אדם. הגויים לא נקראים בני אדם. גם לגויים, גם אדם. אבל יש, מפסוקי התורה זה נראה שיש שתי צורות אדם בעולם. יש אדם, בן אדם רגיל, כמו שיש, אבל יש עוד אדם אחד. עוד, אולי זה האדם המרכזי. ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם. אדם כי ימות באוהל. אתם קוראים אדם. תומת מת שמתאמה באוהל זה תומה של אדם מת מישראל. אנחנו נקראים אדם. אתם קוראים אדם ואין העובדי כוכבים קוראים אדם. ככה חז"ל אומרים. אז יש שתי צורות אדם. יש צורת אדם שזה מעשה בראשית, אדם הראשון בכל צאצאיו, ויש את העוד אדם אחד שיש, שזה אנחנו, בני אברהם, יצחק ויעקב. יש פה שתי אדם, יש אדם הראשון ויש עוד אדם הראשון. מה יפו פעמייך בנהלים בת נדיב. אומר חז"ל, מי זה? על מי מדובר פה? מייפים פעמותיהם של ישראל בשעה שעולים לרגל. בני אברהם, יצחק ויעקב, בני אברהם. אברהם נקרא נדיב. למה שהוא היה ראשון לגרים? הראשון. לכן הוא נקרא אב. אברהם זה אב המון גויים. אב, הוא אב ראשון. אב זה התחלה. יש פה התחלה של אדם. ספר בראשית מספר בעצם סיפור של שתי צורות אדם. יש בריאת העולם עם אדם הראשון, ויש, כמו שהרמב"ן אומר, יש עוד אדם. מעשה אבות סימן לבנים, היצירה של האדם החדש. האדם החדש זה עם ישראל. בספר בראשית, בלשון יהושע, זה נקרא ספר הישר. זה ספר בראשית של כל הבריאה, אבל זה גם ספר הישרים, ספר אברהם, יצחק ויעקב, האדם החדש.
הספר בראשית, אנחנו רואים שהוא משמש פה כמו שתי סיפורים. לבד זה ראה מצאתי, כך אומר שלמה המלך, אשר עשה האלוקים את האדם ישר, והם החישבו חשבונות רבים. אדם הראשון, יש אדם. אבל אנחנו יודעים, אדם הראשון חטא, ואחריו דור אנוש, דור המבול, דור הפלגה. העולם כל הזמן יורד מהדרך, חטא מלשון החטאה, מחטיא את המטרה. אלוקים עשה את האדם ישר, הוא ברא את האדם הראשון שזה יהיה הוא, הוא וזרעו. אבל זרעו כל הזמן יורד מהדרך, יורד מהדרך. חישבו חשבונות רבים, צורת האדם המקורית התעקמה. היא כבר לא ישר. יש ישרים חדשים, ספר הישר, אברהם, יצחק ויעקב, אתם קרויים אדם. האדם הראשון, אלוקים עשה אותו ישר, אבל הם החישבו חשבונות רבים. אם יקמו, עשו כל מיני דברים לא בסדר. מה נשארנו? נשארנו עם עם ישראל. עם ישראל זה האדם. וחומש בראשית מספר את הסיפור שלנו, את הסיפור של אברהם, יצחק ויעקב, ספר הישר, אשר עשה האלוקים את האדם ישר. אברהם, יצחק ויעקב, זה הישר. זה בסופו של דבר, זה מה שיש. הגמרא אומרת ששופרי די יעקב, זאת אומרת, הגמרא מדברת שם על כל האנשים היפים שהיו בעולם, אדם, חווה ועוד, עד האמוראים. שופרי די יעקב, מעין שופרי די אדם הראשון. יעקב אבינו, כן, זה ההשלמה. אברהם, יצחק ויעקב זה שלמות כמו צורת אדם אחד. אברהם, יצחק ויעקב, יש שלושת האבות, זה כביכול האב הגדול שמוליד אותנו, הבנים. אברהם, כן, יצחק ויעקב, ההשלמה של התהליך זה יעקב. יעקב, הפנים שלו היו דומות לפנים של אדם הראשון. מה זה בא להגיד לנו? מי זה מעניין בדיוק איזה צורת פנים הייתה לו? למה זה חשוב? אלא פה זה כתוב, יש אדם. האדם ההוא אחד, אבל יש עוד אדם, שזה אנחנו. אנחנו בני ישראל. ישראל זה יעקב אבינו. ליעקב יש שני שמות, יעקב וישראל. תחשב. כן, שימו לב לדבר הזה. חומש בראשית משמש סיפור של מעשה יצירת העולם, שכולל את יצירת האדם, אבל הוא נקרא במקביל ספר הישר, כי פה בעצם מסופר על הישר החדש, על האדם החדש. ואתן צוני צון מריתי, אדם אתם. והיות שהאבות, כן, הם נקראים ישרים, אז אנחנו נקראים בני ישורון. ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל. אנחנו נקראים ישורון, שבטי ישורון. ככה היה כתוב על החושן, שבטי ישורון. כן, כשעם ישראל חוטא, אז משה רבנו בפרשת האזינו, וישמן ישורון ויבט. ישורון הוא משון ישר. אנחנו האדם הישר, אנחנו האדם הישר. אתם קוראים אדם. וזה מה שאמר רבי ישועה בן קורחה. אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם, זה פסוק. בהי ברעם זה אותיות באברהם, בשביל אברהם. הבית משמשת כמו בשביל. באברהם, בשביל, בהי ברעם, בשביל אברהם. לנו נראה, כשקוראים את החומש, כן, חומש בראשית, העולם נברא בשביל האדם. זה נכון, האדם, זה נברא בשביל אדם. אבל האלוקים עשה את האדם ישר. אבל הם החישבו חשבונות רבים. זה, הצורה הזו התעקמה. אז נולד אדם חדש, יש צורת אדם חדשה בעולם. אברהם, שמשם מתחיל זרעו, שזה אנחנו. אדם חדש. אז חומש בראשית מספר את סיפור היצירה, יצירת האדם. איזה אדם? היה את האדם שהאלוקים עשה ישר וחישב חשבונות רבים, ויש את האדם החדש. ספר הישר, חומש בראשית. זה הפרשיות שלנו. כמו שהרמב״ם, הרמב״ם מתאר בהלכות עבודת כוכבים, איך העולם הגיע לדבר הנורא הזה של עבודת כוכבים? הרי הגיעו אנשים שדיברו עם בורא עולם, אדם הראשון, דיברו, קין, דיבר עם בורא עולם. איך הגיעו לעבודת כוכבים? בחיי אדם הראשון ובחיי קין, כבר הגיעו לעבודת אלילים. איך זה יכול להיות? אז הרמב״ם מתאר את ההשתלשלות, מה היה, מה הייתה הטעות. אומר הרמב״ם, וכך היה העולם הולך ומתגלגל עד שנולד עמודו של עולם. וזה אברהם אבינו. העולם הלך מדחי אל דחי, עד שעמודו של עולם. עמוד זה דבר שמחזיק את העולם. כביכול אם יש עולם, מה, על מה, בשביל מי העולם? מי העמוד של העולם? זה אברהם אבינו. אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם, אברהם, זה ספר הישר. ספר הישר, האלוקים עשה את האדם ישר, אתם קוראים אדם. אין לומד כוכבים קוראים אדם. דבר שהוא
כי אמרתי עולם, חסד ייבנה. העולם נברא בחסד, כולנו יודעים שהמידה של החסד זה אברהם. תתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. תכין אמונתך בהם, אמונה. אברהם אבינו, מה היה הגילוי הגדול שלו? על מה הוא צעק? הלך והסתובב בעולם וצעק, צעק, צעק. אמונה. יש בורא לעולם. יש בורא לעולם. העולם כולו זה היה שקוע עד צוואר בעבודת אלילים. טועים ומתאים. ואברהם אבינו הולך וצועק, יש בורא לעולם. זה ההתחלה של העולם. העולם מתאפס, כן? מתחילים את העולם. האלוקים עשה את האדם ישר, הם חישבו חשבונות רבים. עד שבא עמודו של עולם, אברהם אבינו, והוא צועק, יש בורא לעולם. הוא מחבר את העולם אל הבורא. פה מתחיל ישר חדש, פה מתחיל אדם חדש. כל השאר כביכול יורד מהבמה. אדם חדש, זה אנחנו, עם ישראל. טוב? איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבוי, תשורי מראש אמנה, מראש אמיר וחרמון, מראש אמנה. מה זה מראש אמנה? מה זה המילים האלה, מראש אמנה? אומר המדרש, זה אברהם שכתוב בו, והאמין בהשם ויחשבה לו צדקה. תשורי מראש אמנה, ראש. ראש זה בראשית, ראשית זה התחלה. הראש, הבראשית, זה לא האדם הישן שהיה, די, זה ירד. הם עזבו את הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו, שהוא היה הראשון לגרים, הראשון שעמד, אברהם העברי, כל העולם כולו מן העבר האחד, ואברהם מן העבר השני. והוא צועק, יש בורא לעולם, הוא צועק אמונה, יש אמונה. תשורי מראש אמנה, ראש למאמינים. ו... הדבר הזה הוא קצת ככה, תשורי מראש אמנה. אברהם אבינו עוד פגש את נוח. תעשו חשבון בפסוקים, תראו, עוד פגש את נוח. דיבר איתו. נוח גם דיבר עם אלוקים. מה, נוח לא האמין? המאמין הראשון זה אברהם אבינו. היו עוד מאמינים. אברהם היה בישיבת שם ועבר. יצחק, יעקב, למדו בישיבת שם ועבר. זה לא הייתה אוניברסיטה, זה היה ישיבה. היה שם, כן, רבקה, והתחוצצו הבנים בקרמה ותומר, ותומר אם כן, למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. ואומר השם לה, לאיפה היא הלכה בדיוק? אז חזל כתוב, היא הלכה לישיבת שם ועבר, הם מניבים. מה, אברהם הראשון, המאמין הראשון? היו עוד. היו עוד, הייתה מסורת של אמונה בבורא עולם. נכון שהעולם בגדול טעה, אבל היו אנשים. במה אברהם נקרא כאילו ראש למאמינים, ראש, ראשון, בראשית? למה זה התחלה? מה נקודת ההתחלה פה? זה דבר שכשלומדים הוא מחומש צריך להבין אותו. במה אברהם מתייחד בראשוניות שלו? אמונה. וצריך לדעת, כן. הגמרא כאילו אומרת איך אפשר לעשות מכל ה... לקחת את כל היהדות ולהפוך אותה לעיקרים. יש כמה... עד שהגיע בא חבקוק ועמידן הנחת, וצדיק באמונתו יחיה. חבקוק מגיע ואומר שהעיקר של כל התרי"ג מצוות, כן, העיקר הכוונה היא שזה מה שמחזיק את כל התרי"ג מצוות, הדבק שלהם, העיקרון, הפרינציפ של הכל, זה אמונה. וצדיק באמונתו יחיה. וככה מסקנת הגמרא. זאת אומרת, אמונה זה עיקר גדול ביהדות. כשאני שומע שאברהם היה ראש אמנה, תשורי מראש אמנה, מה שעשה אותו לצורת אדם חדש, והאדם הראשון נפסל, אין יותר, זה לא שאברהם מתקן את אדם הראשון. כאילו, מיישר את מה שהיה. לא, לא, אתם קוראים אדם ואין אומות כוכבים קוראים אדם. די, יורד. זה כבר לא צורת אדם. אתם קוראים אדם. כן, חביב אדם שנברא בצלם, צלם אלוקים יש גם לגויים, לא רק ליהודים. צלם יש לכל אחד. אבל כשהתורה כותבת אדם, זה הכוונה ליהודים. מרגע שאברהם אבינו הגיע, אתם קוראים אדם. אדם כי ימות באוהל. כל ההלכות, אדם זה עם ישראל. למה זה? כי אברהם היה ראשון למאמינים, ואמונה זה היסוד הגדול של היהדות. כל היהדות יושבת על עיקר של אמונה. עשרת הדיברות, הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. איזה מצווה זו? זה מצוות האמונה. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך, הדיבר הראשון. זה עיקר גדול ביהדות. אנשים לומדים, לומדים, לומדים ולומדים. הלכות שבת, הלכות סוכה, הלכות לולה, הלכות יום טוב, מלא הלכות, לומדים, לומדים ולומדים. רגע, מה עם אמונה? לומדים אמונה?
זה מתגלגל ברחובות. מה כולם מאמינים? מאמינים, אתה מאמין, בטח, מאמין, מאמין, מאמין. זה עיקר גדול. כולם בקיאים בנושא של אמונה. אז נשאל שאלה, אז למה אברהם נקרא מאמין הראשון? מה, לא היה מאמינים לפניו? אדם הראשון היה מאמין, 130 שנה עשה תשובה. אתם מכירים אדם שחזר, עושה תשובה 130 שנה. גדול החוזרים בתשובה היה אדם הראשון. מה, הוא לא היה מאמין? אז זה נכון, זה היו בודדים. 10 דורות אומרים חז"ל, מאדם הראשון ועד נוח. ומנוח עד אברהם אבינו, 10 דורות. אברהם הוא הדור ה-20 לאדם הראשון. והמשנה באבות אומרת שכולם היו מכעיסים לפניו. עד שבא אברהם ונתן שכר כולם. לקח את כל הקופה אברהם. כביכול יש בריאת העולם, בריאת העולם זה בשביל אברהם, לא בשביל כל השאר האנשים שמסובבים פה. אברהם וזרעו. למה? ראש המאמינים. אמונה, דבר פשוט, כולם מאמינים. נשאל אנשים, תגידו לי, למה הם האמינו במה? הם לא האמינו, הם לא ידעו שיש בורא לעולם. נביא לא יודע שיש בורא לעולם. שם ועבר, נביאים. מה אברהם פה התחלה חדשה? וצריך לדעת, הסוגיה הזאת היא סוגיית יסוד ביהדות. הרי כולנו מאמינים, או לפחות אנחנו רוצים להאמין שאנחנו מאמינים. זה העיקר שעליו כל היהדות יושבת. מי שאין לו את זה כביכול, היהדות שלו על קרעי תרנגולת. כלום, אין שום דבר מתחת לזה. אז אמונה דבר כל כך חשוב, ואנחנו לא כל כך בקיאים מה זה ההגדרה המדויקת של אמונה. מה זה המושג הזה, אמונה? אתם יודעים שבעברית מודרנית, אנחנו משתמשים במילה מאמין. כן? אם מישהו אומר לך, נראה לך שהאוטובוס יגיע? אני מאמין שכן. אם אנחנו מאמינים באלוקים כמו שאנחנו מאמינים שהאוטובוס יגיע, זה בהחלט מסביר למה אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים. זה ממש אחד לאחד. הדבר הזה, כן, תחשבו, אמונה. אמונה זה דבר שהוא הכי בסיסי שיש בעולם. אמונה. מה יותר בסיסי מהמילים אמונה? גם מי שלא מקיים מצוות, לפחות חושב שהוא מאמין. מה זה אמונה? מה זה? מה זה המילה הזו? אמונה. אנחנו משתמשים בזה בעברית. אני מאמין שירד גשם. נראה לך שירד גשם? אני מאמין שכן. אם אתה מאמין שירד גשם, שזה הסתברות כזאת, הסתברות. אם אני מאמין שירד גשם, כמו שאני מאמין שיש אלוקים, אז זה כזו הסתברות, מסתבר שיש אלוקים, מסתבר. לא 100%? אתה לא סגור על זה? אנחנו ככה משתמשים במילה מאמין. מאמין בעברית מודרנית זה מסתבר. ככה אנחנו משתמשים בזה. אני מאמין, מאמין שככה יהיה. אבל זו טעות שהיא כנראה מגיעה משפות אחרות, השימוש הלא נכון במילה אמונה, מאמין. מאמין כמסתבר. מסתבר שככה יהיה, אז בכל מקרה מסתבר, אני אומר, אני מאמין שכן. מאמין בלשון הקודש זה לא ככה. בנביא כתוב, ותקעתיו יתד במקום נאמן. תקעתיו יתד במקום נאמן. מה זה יתד? יתד זה דבר שנגיד אדם מטפס על הרים. אז הוא צריך חבל, אבל את החבל צריך לתקוע אותו על משהו. אז לוקח יתד ותוקע אותו בתוך הסלע. אבל לפני כן הוא בודק טוב טוב שהסלע חזק. למה? כי הוא נתלה עליו. אם זה ישתחרר, הלך עליו, הוא נופל ומתרסק. נאמן, תקעתיו יתד במקום נאמן. מה זה נאמן? נאמן זה הכוונה היא שהוא לא יאכזב אותי. זה נאמן. אני תולה את מציאותי עליו. כשואלים בן אדם, נראה לך שהאיש ההוא אדם נאמן? נראה לי שכן. אתה מוכן להלוות לו 1,000,000 שקל בלי ידים? לא. אבל אמרת לי שהוא נאמן. אצלנו נאמן זה כזה הסתברות כזאת. הוא נראה בן אדם שהוא בסך הכל בסדר. אבל אם אתה שואל אותי אם אני אתן אותם 1,000,000 שקל שלי אצלו ביד, בלי ידים, בלי ערבויות, בלי כלום, לא, אל תגזים. אז בקיצור, אתה לא סומך עליו. אתה לא סומך עליו. כשאנחנו תוקעים יתד במקום נאמן, הכוונה היא שאנחנו יכולים לסמוך עליו, להישמח עליו, להישען עליו, ב-100%. לא את הכסף שלנו, את החיים שלנו לתת לו. אני נותן את חיי בו, אני סומך עליו ברמה של 100%, את החיים שלי אני נותן לו. אני מוכן לסמוך עליו. כן, בשירת האזינו.
כל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. ומה זה כל אמונה? אלוקים, אמונה. מה זה אמונה? כל אמונה. זה צירוף לא כך מסתדר בעברית. בעברית מודרנית אין לזה פשר לצירוף הזה. כל אמונה. מה, הוא כל של אמונה? אז אומר הספרי, הוא בעל הפיקדון. בידך הפקיד רוחי. אנחנו את הנשמה שלנו מוכנים להפקיד ביד ברור עולם, מתוך אמונה שהוא יחזיר לנו אותה. את החיים שלנו אנחנו מפקידים בידיו. אנחנו חיים, וכל רגע ורגע, כל כולי בידיים שלו. לא בצורה של הסתברות. אם אדם מתקע יתד וישאל את זה שאחרי על הסנפלינג, תגיד תקוע טוב, נראה לי. אני לא יורד. שצריך לבדוק שזה חזק, אני תלוי על זה. אני לא הולך עכשיו בהתנדבות לרד בדבר כזה. אני אישית גם אם הוא יגיד לי שזה חזק, אני לא יורד. אני משוגע, אני מתעלות על חבל. אני רוצה להרגיש שתי רגליים על הרצפה. אבל יש אנשים שנתלים. אבל הם בודקים, והם בטוחים ב-100%, כן, שזה חזק. אם הוא לא בטוח 100% שזה חזק, הוא לא נתפס, הוא לא מטפס על זה. הוא לא יתלה את עצמו בין שמיים לארץ על דבר כזה, הוא לא נורמלי. בידך הפקיד רוחי. אנחנו אומרים את זה בתפילה כל יום. על חיינו המסורים, אנחנו מוסרים את החיים שלנו ביד הבורא. אנחנו מודים להשם, מודים אנחנו על חיינו המסורים בידך. ועל נשמותינו הפקודות לך. מה זה הפקודות לך? שאנחנו מפקידים בידך. אדם חי, הוא רוצה לדרך. מי אמר לך שאתה תגיע לאן שאתה רוצה להגיע? אולי אתה רגע לפני ניתוק, אולי נגיע איזה טרקטור לוקח אותך. אנחנו מוסרים את עצמנו ביד בורא עולם. זה אמונה. אדם שחי אמונה, הוא כל כולו בידיים של בורא עולם, אבל הוא חי את זה. זה הכוונה אמונה. אמונה זה לא הסתברות. כאילו, אדם אומר לבורא עולם, תשמע, אני אנסה להסתדר, אם אני לא אצליח, אז תעזור אתה. אין אני ואתה. אין אני. אני רק בידיים שלך. רק בידיים שלך. אתה הכל, אנחנו תלויים בו. תלויים בתוך זה אמונה. חז"ל אומרים, מאיפה יודעים שאין מזל לישראל? כן, אנשים מסתכלים בתורים של אסטרולוגיה וזה. אני לא פעם בחיים, אני מודה, הסתכלתי בזה. אבל תמיד היה נראה לי שכל מה שהם כותבים זה מתקיים, אבל גם מה שלא מתכותבים זה מתקיים. כאילו, הכל כזה... אין מזל לישראל. יהודי לא אמור להיות בעולם הזה, הוא לא שייך לזה. עם ישראל אין להם מזל. איפה יודעים את זה? ויוצא אותו החוצה. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, הן לי לא נתת זרע, אין לי ילדים. ובמשך בדיוק, דעו דמשק אליעזר, יש לי עבד ויש לי אחיין, לא. לי אין, אני לא מוליד. מאיפה אתה יודע שאתה לא מוליד? אולי מחר תוליד. אז אומר לו, אני הסתכלתי בשמיים, הסתכלתי בכוכבים. אצלהם אסטרולוגיה זה היה מדע מדויק, לא כמו אצלנו שזה כזה קשקוש. הם ידעו, מדע מדויק, להסתכל בכוכבים בדיוק מי ילד, מתי ילד, מי יכול להוליד, מי לא יכול להוליד. זאת אומרת, הסתכלתי בכוכבים, ואני רואה אברהם לא מוליד, לאברהם אין ילדים. הסתכלתי, שרה, אין לה המשך. זה גם כתוב אצל נמרוד. באו לנמרוד, אמרו לו, יש פה את אברהם, עושה בלגן, מחזיר בתשובה, אנחנו רוצים לנמרוד בקדוש ברוך הוא, והוא עושה מחזיר בתשובה, מה עושים איתו? אז אומרים להם, תעזבו אותו, זה פרדה הכרה. פרד זה החלאה של חמור וסוסה, או אתון וסוס, אני לא יודע בדיוק, אבל זה החלאה של שניים יוצא פרד. הוא סטגלן כמו חמור, יודע לסבול, לא מפונק, וחזק כמו סוס. זה יצור כליים. אבל היצור כליים הזה, אין לו, הוא לא יכול להוליד. הוא נשאר כמו שהוא. ימות וזהו. רוצים חדש, צריכים עוד פעם להחליא, לעשות החלאה. הוא לא מוליד. אמר נמרוד, אברהם אבינו לא שייך לסדר העולם. למה הפרד לא מוליד? כי זה לא בריאה שבו העולם ברא אותה. אז לא, אין לו הולדות. החלאה לא מוליד. זה יצור שבני אדם יודעים לייצר. אז עושים את זה. זהו, חי את חיה ומת. אין יותר. אין המשך. אמר הנמרות, הוא, אנחנו בני העולם, העולם שלנו. אברהם אינו מוליד. הוא אפיזודה חולפת, הוא לא שייך לעולם. הוא זה ונמחק, זהו. דור הבא כבר לא ידעו מי זה היה. לא ידעו. הוא לא שייך לעולם, הוא צריך להתייחס אליו. אומר אברהם, אבינו, הקדוש ברוך הוא, אין לי לא נתת זרע. איך אתה אומר לי, אתה תוליד? אני לא מוליד. אין לי. ויוצא אותו החוצה.
הוא ברא של המקום, שתי פירושים, מה זה החוצה? מחוץ לאויל, מחוץ לעולם. הוא הוציא אותו מחוץ לעולם. הוא עמד בעולם, הסתכל על הכוכבים, על המזלות, רע. המזלות זה המזל, זה השפע שיורד לעולם, והוא כתוב בכוכבים. מישהו יודע לקרוא את זה. כל השפע שיורד מלמעלה ללמטה, הכל מופיע בגלגלים, זה נקרא, בכוכבים, הכל כתוב. הוא מסתכל, אומר, אין, אני לא מופיע. כולם נמצאים, אני לא, לא שייך. הוא אמר לו, אתה לא מהעולם, הוא הוציא אותו מחוץ לעולם. אתה לא שייך לזה. יש בריאת העולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וזה מסתיים באדם וחווה. זה גמר הבריאה. זה צורת אדם אחד, זה בני העולם. זה אלה שהעולם מסתובבים בעולם. הם מופיעים בסרט המקורי של העולם. אבל זה, כל הסצנות האלה נפסלו על ידי העריכה. ואין יותר, זרקו את זה לפח. יש בראשית נוסף, האבות הקדושים, ספר הישר, אברהם, יצחק ויעקב. האלוקים עשה את האדם ישר. אדם הראשון היה... אבל הם החשבו חשבונות רבים, העולם סטה מהדרך. אז נבחר אדם חדש. האדם החדש הזה כביכול אין לו עולם. איפה הוא חי? העולם שייך לאדם הראשון, לא שייך לאדם החדש. האדם החדש כביכול זה אדם שאין לו עולם. באיזה עולם הוא חי? אין מזל לישראל. מי שמחפש מזל, המזל הוא מזין את העולם הזה, כמו שהוא. אנחנו לא מפה, אז אין מזל. אנחנו לא תלויים במזל. אנחנו כביכול ניזונים ממשהו אחר. אנחנו פה, לא מפה. נמצאים בעולם, אבל לא מן העולם. זה, כל עיתון מספר לנו את זה. כי אנחנו הרי, כן, אנחנו העם היחיד, אני חוזר על זה המון פעמים בשיעורים, אנחנו העם היחיד שכל הזמן קוראים להשמיד אותנו. מה הם רוצים מהחיים שלנו? אנחנו 0.02% מאוכלוסיית העולם, תרמנו למעלה מ-30% מהפרסי נובל, אנחנו מפתחים את העולם, אנחנו עוזרים. באירופה, תראו, יש פיגועים וזה, יהודים לא עושים פיגועים. אבל אותנו רוצים להשמיד. כולם, אלה ואלה. אנחנו הבעיה. הם לא יכולים לסבול אותנו. למה? מה הסיבה? מה האנטישמיות הזאת? מאיפה זה מגיע? הם מרגישים, אתם לא שייכים לפה. העולם שייך לבני העולם. יש כאלה ויש כאלה, גזעים, דתות, יש הכל. אנחנו מוכנים לקבל את הכל, כי הכל שייך להכל. והם בני העולם. אתם לא מפה. אברהם אינו מוליד. בתמונה של העולם לאברהם אין ילדים, אנחנו לא אמורים להיות. כל מי שנמצא איתי פה עכשיו, בחדר הזה, לא היה אמור להיות. כי הסבא רבא רבא שלנו והסבתא רבא רבא שלנו, הם היו זוג עקרים שלא היו אמורים להוליד. אנחנו לא אמורים להיות פה. אנחנו יצורים לא קרועים. כשאנחנו, כן, תמיד הגויים אומרים, גנבים, היהודים גנבים. מה אנחנו גונבים? אנחנו אנשים ישרים, שומעים מיסים, הכל טוב. מה אנחנו עושים? כן, אנחנו גנבים. אנחנו נושמים אוויר, אנחנו לא אמורים לנשום אותו. האוויר לא שלנו, אנחנו לא מפה. אנחנו חוצנים, חייזרים. מה אתה נושם? אתה עובד ביושר, קיבלו אותי לעבודה. כן, אתה תופס משרה שהיא לא שלך. אתה תופס משרה של... אתה גנב. אתה גנב בעצם. אתה גנב בעצם. אנחנו גנבים, ככה מסתכלים עלינו. אנחנו לא אמורים, לכן אנחנו העם היחיד שלאורך כל ההיסטוריה. ברמות שונות, אבל או מדברים על זה, או גם עושים את זה. משמידים אותנו. משמידים אותנו. וזה מתקבל בלגיטימיות מסוימת אפילו. אפילו בעולם הנאור כביכול מרחאות שלנו. לקרוא להשמדת ישראל, מי שקורא, כן, היה מנהיג מדינה שקרה באום לפני כמה שנים, קרא להשמדת ישראל, הוא קיבל מחיאות כפיים. יש חלק נכבד בעולם שמוכן להודות בזה שהוא רוצה להשמיד אותנו. ויש עוד חלק נכבד גדול שלא מוכן להודות בזה. בכל. אם אנחנו בהתנדבות, כן, נלך מערבה ונטבע בים, העולם יודע לנו. תודה רבה לכם. פשוט יודע לנו. אנחנו נקראים הבעיה היהודית. למה אנחנו בעיה? דווקא לנו נראה שאנחנו חלק מהפתרון. לא, אנחנו הבעיה. אתם לא אמורים להיות פה. אברהם אינו מוליד. יש בריאת העולם. ספר בראשית מדבר על שתי מסגרות, כמו שדיברנו בתחילת השיעור. שתי מסגרות של בריאה. יש בריאת העולם, העולם כמו שהעולם נראה, עם אדם הראשון וכל צאצאיו.
עד נוח וצאצאי נוח, שזה כל העולם שאנחנו מכירים, כל מה שמסביבנו. האלוקים עשה את האדם ישר. הם החישבו חשבונות רבים, הם יקמו את הדרך, בורא עולם לא רוצה את זה. נתחיל התחלה חדשה, אברהם, יצחק ויעקב, אתם קוראים אדם. ספר בראשית הוא במקביל נקרא ספר הישר. הישרים זה אברהם, יצחק ויעקב. ואנחנו, עם ישראל, נקרא ישורון. שבטי ישורון. בני ישראל, ישראל זה ישר כל. כל השורש ישר, זה אנחנו. האלוקים עשה את האדם ישר. זה מתייחס אלינו עכשיו. אבל העולם לא מכיר בנו. אתם לא אמורים להיות כאן. כולנו לא אמורים להיות פה. תבינו את זה. עכשיו, אפשר מאוד להבין למה אנחנו לא רצויים. למה אנחנו צריכים כל הזמן להצטדק על הקיום שלנו? להצטדק. לא, אבל אנחנו כן, אנחנו זה. זה לא מובן מאליו שאנחנו אמורים להיות פה. היצור הכי נחות בעולם, שזה בעל חי, לא משנה מה, הוא חלק מהעולם, אנחנו לא. אז אין מזל לישראל. אנחנו פשוט לא מכאן. אז באיזה עולם אנחנו חיים? אנחנו לא בעולם הזה, איזה עולם? אנחנו, אין מזל, אנחנו לא חלק מהתמונה. אנחנו תלויים, אנחנו מחוץ לעולם, אנחנו תלויים בבורא עולם. אנחנו תלויים על חבל. זה אמונה. העולם כמו שהעולם נברא, גוי לא צריך, הוא לא חייב להאמין בבורא עולם. הוא חי את החיים שלו. בורא עולם מפעיל את העולם, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. כל העולם יש לו חוקיות. כמו שהוא עובד, יש מזל, מזלות, איזה עם עולה, איזה עם יורד. יש סדר לעולם. בתוך העולם הזה יכול להיות אנשים שמאמינים בבורא עולם, יודעים שיש בורא לעולם. הרי ראינו גם לפני אברהם אבינו, שאלנו, יש אנשים שיודעים שיש בורא לעולם. זה נכון, יודעים, יודעים. יש הרבה גויים שיודעים. אפילו על הדולר כתוב, אנחנו בוטחים באלוקים. מאמינים, בסדר. זה לא האמונה שלנו. האמונה שלנו זה לא שאני יודע שיש אלוקים, אלא אני תלוי באלוקים. זה החבל. אמונה יתד במקום נאמן. היתד תקוע במקום נאמן חזק. אני תלוי על זה. זה אמונה. זה לא שאנחנו מסתדרים וצריכים לפעמים עזרה. לא. אנחנו לא מסתדרים. אנחנו לא מסתדרים. כשבורא עולם רוצה להעניש את עם ישראל בלשון התורה הזה, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. מספיק שאלוקים מסתיר את פניו מאיתנו, ואנחנו מיד סובלים בעולם. כולם עלינו. כי אנחנו חיים רק אנחנו תלויים בו. לרגע אחד הוא לא משגיח עלינו, לא דואג לנו, מיד חלים אותנו, מיד. הוא לא צריך להפעיל איזשהו לשגע את הגויים שיבואו עלינו. הם אוטומטית אוכלים אותנו. אלוקים רק אסתר אסתיר פניי, זה הכל, זה מה שצריך לעשות. כי אנחנו לא חלק מהעולם. אין לנו זכות קיום פה. אתם מבינים מה זה אמונה? עכשיו כשבן אדם אומר, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, זה כבר תפיסה קצת שונה. זה לא מאמין במובן שמסתבר שיש אלוקים, 100% שיש אלוקים. זה לא, זה, זה לא, זה לא הכוונה אמונה, זה לא באחוזים. אמונה זה תפיסה סובייקטיבית, אני מרגיש שאני תלוי בבורא עולם. זה אמונה. אין לי חיים בלי בורא. אין לי מקום. אין לי, אני תלוי בו, אני על חבל. והחבל הזה, אני מחובר לבורא עולם. אם הוא מנתק, אני גמרנו, אני אבוד. זה אמונה. זה אמונה. הגמרא מספרת, כשחלה רבן יוחנן בן זכאי, אז באו תלמידים נכנסו לבקר אותו. נקרא לכם את הסיפור, אני רק רוצה את הסוף. כיוון שראה אותם, התחיל לבכות. אמרו לו תלמידיו, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, בפני מה אתה בוכה? אז אמר להם, אילו לפני מלך בשר ואדם היום הולכין אותי, שהיום כאן ומחר בקבר. שמו אותי למשפט, למלך. המלך הזה יכול להיות שימות עד שאני אבוא אליו. שאם כועס עליי, אין כעסו כעס עולם, יכול להירגע. ואם אוסרני, שם אותי בבית סוהר, אין איסור או איסור עולם. אחר כך אפשר גם להוציא אותי, אני יכול גם לברוח אולי. ואם הם איתני, אין מיטתו מיטת עולם, גם הוא יהרוג אותי, הרוג אותי מהעולם הזה, הנשמה שלי הוא לא יכול לגעת בה. ואני יכול לפייסו בדברים, אני יכול להתחנף אליו. ואני יכול לשחדו בממון, שלם. אף על פי כן הייתי בוכה. אם יש לי כזה משפט, עדיין הייתי דואג, מי יודע מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה. ואפשר להסתדר איתו. אף על פי כן הייתי בוכה. ועכשיו שמוליכין אותי, אומר, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעולם ולעולמי עולמים. אני עכשיו מת, הולך לבורא עולם. שאם כועס עליי, כעסו כעס עולם. ואם אוסרני, איסורו איסור עולם, אין מאיפה לברוח.
ואם הם איתני, הכוונה מהעולם הזה ומהעולם הבא, מיטתו מיטת עולם. ואני יכול לפייסו בדברים, שם לא עוזר לדבר יפה. ולא לשחדו בממון. ולא עוד שיש לפני שני דרכים, אחת של גן עדן, אחת של גיהנום, ואני יודע באיזה מוליכים אותי. ולא אבכה. כך הוא הסביר למה הוא בוכה. אמרו לו, רבנו ברכנו, תברך אותנו. תשים ברכה מהרב, לפני שהוא נפטר. אמר להם, ירצון שתהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. הלוואי ותפחדו מאלוקים כמו שאתם מפחדים מאדם. זה תנאים קדושים, זה לא... בית המקדש, זה לא מה היום. אמרו לו, תלמידי עבד כאן, מה? זה הכל, זה מה יש לך להגיד לנו? מה זה? אמר להם, והלוואי, הלוואי ואת זה יהיה לכם. ברכה גדולה ברכתי אתכם. תדעו, כשאדם עובר עבירה, אומר, הלוואי שאף אחד לא יראה אותי. אבל ברור עולם רואה אותך. אנחנו רק עושים, דופקים חשבון כל הזמן לבני אדם. אנחנו עסוקים כל הזמן בלהיראות טוב, פחות בלהיות טוב. אתה עושה משהו שזה יראה, שיהיה עטוף יפה. עזוב את זה. זה באמת טוב או לא טוב? טוב או לא טוב זה ברור עולם יודע מה אתה חושב בלב. אנחנו לא דופקים חשבון לו. אנחנו לבני אדם, אמר להם, הלוואי, הלוואי, הלוואי ותפחדו מאלוקים. זה בעצם הנושא שלנו, זה אמונה. אמונה אני תלוי בו. זה לא שאני מסתדר, מקסימום, אני אעשה טלפון אליך, סגרת כאן, 1-800, מוזכר סידור, תהילים, נתקשר, מבקש עזרה. אין בלי, אנחנו חיים איתו כל הזמן, איתו כל הזמן, אין לנו בלעדיו כלום. זה האמונה שאברהם חידש. אברהם זה האדם הראשון. מאיזה בחינה? אברהם אין המשך, הוא מוליד, הוא ממציא המשך חדש. המצאה חדשה, אדם שלא אמור להיות אדם בכלל. אבל האדם הזה אין מקום בעולם. זה המצאה חדשה, להיות תלויים בבורא עולם. תשור עם הראש המנה. כאלה שידעו שיש בורא לעולם, היו גם לפניו. אבל החידוש הוא, זה בריאה חדשה של צורה. זה אדם אחר, זה אדם שלא תלוי במזל, לא תלוי בעולם. הוא לא תלוי בכל מה שקורה בו בכלל. משהו אחר. משהו אחר לגמרי. משהו אחר. הרמב"ם כותב, על שלושה דברים מצטווה, על שישה דברים מצטווה האדם הראשון, עבודה זרה. ברכת השם, לא לקלל אלוקים, שפיכות דמים, אסור לרצוח, גילוי עריות, זה גם לגויים אסור. זה שבע מצוות בני נוער. אבל הוא הצטווה שישה. גזל ודינים, צריך לעשות בתי משפט. מה ידונו שם? לפי החוקים שלהם, כל מדינה זכותה, גויים שעשו איזה דין משפט שהם רוצים. אבל שיהיה סדר, לא אנרכיה. זה מצווה לגויים, לעשות בתי משפט. טוב, שישה דברים. בנוח, ונצטווה על עבר מן החי, גם לגוי. גוי לא צריך לשחוט במה, יכול לאכול גם איזה במה שהוא רוצה. אבל לא כשהיא חיה. לא לתלוש עבר מן החי. קודם כל צריכים להרוג את הבמה, אחרי זה אפשר לאכול אותה. עבר מן החי אסור, זה גם לגויים אסור. יהודי צריך גם לשחוט, וגם לא כל במה מותר לו. שחיטה. איך הורגים את הבמה? שחיטה. אבל גוי לא צריך דווקא שחיטה, אבל הוא צריך להרוג את הבמה לפני. לא לאכול כשהיא חיה, לא להתעלל בה. נמצא הרמב"ם שבע מצוות, זה הסדר של הבריאה. הגיע אברהם, ונוסף לו עוד מצווה, הוא הצטווה על ברית מילה. ברית מילה זה אברהם אבינו, פה זה מתחיל. טוב, מצווה שמינית שזה כבר רק לישראל. אומר הרמב"ם מוסיף, והוא התפלל שחרית. לא כתוב שהוא הצטווה להתפלל שחרית. הוא התפלל שחרית, הוא התפלל. טוב, ממשיך הרמב"ם, ויצחק הפריש מעשר, והוסיף תפילה אחרת לפנות היום. לפנות היום כאן, לפני שהיום מסתיים, תפילת מנחה. ויעקב, גיד הנשה. בניחות שחיטה יש בחלק שאסור לאכול במה, גיד הנשה. על כן, לא יאכלו, טוב. והתפלל ערבית. לא כתוב שהוא הצטווה להתפלל ערבית, הוא התפלל ערבית. במצרים כתוב שאמרם, אבא של משה, הצטווה עוד כמה מצוות, ואחרי זה משה רבנו נגמרה תורה על ידו, מתן תורה, וכל מה שהתורה מספרת. זה ככה, הרמב"ם מתאר את הציוויים, את הסדר. מה הרמב"ם מתכוון להגיד? שהוא התפלל שחרית. מה זה קשור עכשיו לנושא בכלל? אברהם אבינו עשה המון דברים בחיים שלו. אתה עכשיו מספר לי איזה מצוות הוא הצטווה. הוא לא הצטווה להתפלל שחרית. אתם יודעים, בכלל, בנושא של תפילה, זה מחלוקת אם זה דאורייתא או מדרבנן, אבל גם לרמב״ם שמצוות תפילה היא דאורייתא, זה תפילה אחת ביום, לא שלוש תפילות. שלוש תפילות זה ודאי דרבנן.
אברהם התפלל שחרית, יצחק מנחה, לפנות היום, בסוף היום. ויעקב תפילה, התפלל תפילה, מה הרבה להתכוון פה להגיד, לספר לנו שהוא עשה את הדבר הזה, התפללו, מה הוא התכוון להגיד? אבל כאן בעצם כתוב, איך האבות תפסו את העולם? כל אב נתן לנו איזשהו נדבך נוסף בתפיסה של העולם. אנחנו חיים בתוך עולם של אמונה. עולם של אמונה. זה העולם שבתוכה אנחנו חיים. אנחנו תלויים על זה. זה האמונה שלנו. אין בלי בורא עולם. כן, אני זוכר שפעם היה לי שיעור באיזה מקום, וכשתמיד אחרי השיעור, זכר כשהיו יוצאים, מדברים ככה, עלה ועלדה. אז הרבה פעמים יצא שאני הייתי אומר, כן, כאילו, שמיים, כאילו, דברים כאילו של אמונה הייתי מדבר, בכל מיני הקשרים. אז פעם אחת משהו אמר לי, כמו לי, כן, הוא אומר לי, הרב, אנחנו מדברים בלי זה. בלי זה. אבל אין בלי זה. מה זה בלי זה? כאילו, אין בורא לעולם. כאילו, מה אתה מתכוון להגיד? בלי זה. אין בלי זה. זה זה. זה לא רק שזה, זה לא שזה גם זה, זה רק זה. אין עוד. אין עוד. אין עוד משהו אחר. אנחנו תלויים בו. בשפה אצלנו, כן, יש כאילו את החיים, את החיים, ויש בורא עולם בבית כנסת, ואנחנו נבקר אותו מדי פעם. זה לא ככה. אנחנו תלויים בו. אנחנו תלויים. אין בלי זה. זה רק זה. זה רק זה. והכל, כן, בחה וקוק ועמידן על אחת, כל התרי"ג מצוות, כל החיים מהרגע שאדם נולד, הרגע שהוא מת, יוסף על פרינציפ אחד, וצדיק באמונתו יחיה, מצוות האמונה. הדיבר הראשון בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מה, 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 בסדר, אני יודע שיש אלוקים, אפשר לשים וי, לא מספיק. אמונה זה לחיות בתחושה שאני תלוי בו. אני כל הזמן איתו. כל הזמן. תלוי בו. אז מה אברהם מתפלל שחרית? חדשים לבקרים רבה אמונתך. חדשים לבקרים רבה אמונתך. זה פסוק באיכה. חדשים זה חדש. לבקרים רבה אמונתך. בבוקר, כל מי שיוצא בבוקר, ככל שיותר מוקדם, יותר מרגישים את זה. ממש מרגישים בבריאה את ההתחדשות. אתה קם בבוקר, מרגישים כאילו משהו חדש. לא יודע, מרגישים חדש, וזה גם מי שהיה ער בלילה. הבוקר מתחיל, יש איזו התחדשות בבריאה, מרגישים התחדשות. מה חדש? מה שהוא היה הוא שיהיה, אין כל חדש תחת השמש. נכון, אבל בבוקר מרגישים את ההתחדשות, מרגישים איזושהי תחושה סובייקטיבית, כי באמת, מה, אולי התאורה מבלבלת אותנו? הרי לפני השקיעה זה התאורה כמו אחרי עלות השחר. זה אותו תאורה, פה השמש פה, פה השמש פה. זה אותו מצג. ציפורים מצייצות גם כן בזריחה, הן גם מצייצות לפני השקיעה. כן, תחום מקום שהן מכוניות, תקשיבו. צפצפות. אותו דבר. אבל בסוף היום, תראו, העולם מרגיש, כן, אחרי צהריים, העולם כבר כזה... גם הוא, אירסה כבר. יאללה, שיגמר היום הזה. וזה גם אדם שהתעורר אחרי צהריים מרגיש את זה. כאילו, היום נגמר. מרגישים סוף. לפנות היום. צחקתי, כן, תפילה לפנות... כי פנה היום זה מסתלק היום. בבוקר מרגישים. למה האלוקים נתן לנו את התחושה הזו בבוקר, את החדשים לבקרים? רבה אמונתך. אם אתה מרגיש בבוקר שהעולם מתחדש, תכניס לך לראש, העולם הזה גם נברא, הוא באמת חדש. זה לא עולם שתמיד היה. רבה אמונתך, אמונה. להגיד בבוקר חסדך. בבוקר זה חסד. עמידה, מי זה העמידה של החסד? זה אברהם אבינו. אברהם אבינו, כן, שהוא פתח את הבית שלו וקירב אנשים, וכל כולו היה חסד. הוא זה שמתחיל עם האמונה, מתחיל עם האמונה. חדשים לבקרים רבה אמונתך, אמונה גדולה. הבוקר, כשאדם קם בבוקר, אם הוא לא מתוזד, יש לך, לא, תפילה, משוגע. לא, רגע, תעצור שנייה. תנשום אוויר, שם אזורך, תראה, חיים, העולם חדש. מה התחושה השתבר שם הוא בורא עולם? הוא מרגיש את הבריאה. העולם נברא. יום חדש בא. יום חדש. זה חדש. זה לא עוד יום. זה לא עוד יום. זה חדש. לא היה כזה יום, לא יהיה כזה יום. מרגישים את ההתחדשות. זה מעורר בנו את האמונה. אברהם זה היסוד הראשון. כן? אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. בהי ברעם, אומר רבי ישוע בן כורחה, באברהם, זה בהיברעם, זה אותיות באברהם, בשביל, הבית זה כמו בית שמשמשת, בשביל אברהם.
העולם נברא בשביל אברהם שמחדש את האמונה. כל בוקר אתה מחדש את האמונה שלך. כשאדם, אברהם בנו מתקן תפילת שחרית. מה זה תפילת שחרית? אתה לוקח סידור לידיים, ואתה אומר, כן, ברכת יוצר המאורות, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל יום זה חדש, מעשה בראשית הוא מחדש. זה לא המשך של אתמול. חדש, חדש, חדש. אתם יודעים שבנוסח האשכנזי, נוסח האשכנז, אז לפני שחותמים, ברוך אתה השם יוצר המאורות, מוספים משפט שאצל הספרדים מושמט. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה לאורו. אור חדש על ציון תאיר. הרי זה ברכת המאורות, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מעשה בראשית, הבריאת העולם, אנחנו כל יום מרגישים אותה מחדש. בבחינה של זה חדש, כאילו מתחדש כל רגע, כל רגע, אנחנו תלויים בו, מרגישים את ההרגשה. אבל האשכנזים בנוסח בסוף זה אור חדש על ציון תאיר, ציון של ירושלים. בית המקדש נחרב, אנחנו רוצים את ירושלים. אור חדש על ציון תאיר. הטור, כן, ספר בעל הטורים, הטור היה חי בספרד. אבא שלו, הראש, ברח מגרמניה. אז הם התפללו נוסח אשכנזי. הם גרו בספרד, אבל הנוסח היה אשכנזי. הוא אומר, אני לא מבין. הוא אומר, מה זה אור חדש על ציון תאיר? הרי אם זה סיום הקטע, אז הברכת יוצר, ברוך אתה השם, יוצר המאורות, זה לא מתאים לאור חדש על ציון תאיר. אור חדש על ציון תאיר זה ירושלים, זה לא קשור לשמש ירח כוכבים, לאור הגנוז, זה לא קשור לכל הדברים האלה. אז הוא אומר, צריך להשמיד את המשפט הזה, והספרדים באמת משמיטים את זה. אבל מה באמת הכוונה? למה? מה זה? איך נכנס פה אור חדש של ציון תאיר? מה קשור? מכיוון שהבריאה אינה כל הזמן על שתי צירים. שני צירים. יש ציר אחד, בריאת העולם, תליית המאורות בשמיים, שמש, ירח, כוכבים, כל צבא השמיים, הכל. ססים מוסמכים לעשות את צון קונם. הבוקר היא שמש זורחת, והשמש בערב היא שוקעת. איזה יופי. בריאה נפלאה, בריאה נפלאה. כל הבריאה הזאת, כל הבריאה הזאת, זה אור. אבל בתוך האור הזה שאנחנו רואים יום, יום, שעה, שעה, גנוז עוד אור. איזה אור? האור שנברא ביום הראשון, ביום אלוקים, יהי אור, זה עוד היה לפני שהשמש וירח. ואת האור הזה אלוקים גנז אותו. אנחנו בברכת יוצר המאורות מכניסים, אנחנו לא רוצים רק את האור, יוצר המאורות, המאורות האלה, אנחנו רוצים את האור הראשון, את האור הגנוז, את האור הגדול שיפתור פה את כל הבעיות, את האור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה לאור. ברוך אתה השם יוצר המאורות, כי זה כלוס, זה כנוס בתוך המאורות האלה. טוב, אז כל מי שספרדי לא משנה את הנוסח. ספרדים לא אומרים את זה. רק מסביר אלה שאומרים מה אומרים פה, מה זה קשור, איפה זה נכנס. כי הקושייה הקושייה, מה זה קשור? אבל זה הסוגיה, זה אותו סוגיה בדיוק. זה הסוגיה. הכל חדש. זה אברהם אבינו. כן, ויש מזמורים בתהילים שאמר אותם איתן האזרחי. אומרים חז"ל, מי זה איתן האזרחי? אברהם אבינו. איתן, חזק, אזרחי, זריחה. האמונה זרחה אצל אברהם אבינו. זה הזריחה, חידוש המאורות, האור הגדול, אברהם אבינו. אז תפילת שחרית שאדם כן מתפלל, זה לא שיש לנו שחרית, מנחה וערבית, תפילה עיקרה זה התפילת 18. הרי אין הבדל בין 18 של שחרית, 18 של מנחה, 18 של ערבית. זה לא אותה תפילה שלוש פעמים ביום. לא. זה אותו נוסח, נכון. אבל זה מצג אחר, הראש אחר. בוקר, אמונה, מחדש בטובו, התחדשות, לעורר את האמונה, לעורר. ההתחדשות של עולם זה התחדשות מעשה בראשית. אתה מרגיש, אתה אמור לחוות באותו רגע, איך לדעת, העולם נברא עכשיו בשבילנו. וואו, זו תפילה אחרת, זו תפילה אחרת. תפילה אחרת, אתה מדבר עם בורא עולם כבורא. הוא בורא את העולם בשבילך עכשיו. זו תפילה אחרת. אמונה, זה קושר אותנו לבורא עולם. זו התרגשות אדירה, זו תפילת שחרית. יצחק אבינו, יצחק הוא תיקן תפילה, הרמב"ם לא קורא לזה תפילת מנחה כמו שאנחנו, תיקן תפילה לפנות היום. הרמב"ם מאוד מדויק. כן, הנשר הגדול, מדויק, כותב מילה, בול. זה תפילה שכי פנה היום, איך אומרים תפילת נעילה? כי פנה היום, אנחנו בוראים לבוא, היום נגמר, היום מתפנה, נגמר. הוא מתקן תפילה בפנות היום. לכן עיקר הדין להתפלל מנחה זה לא מנחה גדולה, מנחה קטנה בערב.
משקש פלא בצהריים. אפשר. אבל עיקר הזה זה סוף היום, סוף היום, סוף. מה זה יצחק? יצחק זה עמוד היראה. פחד יצחק, פחד, יראה. מה יצחק היה? יצחק היה הרי קורבן. קרא לכם את המדרש. ואומר יצחק אל אברהם אביו, הנה האש והעצים והיה שלה עולה. הוא לוקח אותו לעשות הקדה, אומר לו, אבא, הכל יש, אבל חסר הקורבן. איפה הקורבן? אני רואה עצים, אני רואה הכל אש, הכל יש. איפה העולה? איפה? באותה שעה נפל פחד ויראה גדולה על יצחק, שלא ראה בידו כלום להקריב, והרגיש בדבר במה שעתיד להיות. הוא, יצחק קלט שהוא הקורבן. אבא לוקח הכל, והוא הקורבן. ביקש לומר, היה עשה לעולה. אמר לו אברהם, הקדוש ברוך הוא בחר בך. אמר לו, מתוקי, זה אתה. אתה הקורבן. אמר לו יצחק, אם בחר בי, הרי נפשי נתונה לו, בלב שלם. על דמי צר לי מאוד. יצחק אומר, חבל לי, החיים שלי יקרים. חבל לי על החיים שלי. ואף על פי כן, והלכו שניהם יחדיו, בעצה אחת, יצחק מוסר את נפשו בנפש חפצה. נתנה לבורא עולם, הוא נותן את עצמו. אדם שנותן צדקה, זה קשה לו, הוא רוצה את הכסף לעצמו. אז הוא שם כמה פרוטות, יש כאלה בשתי ידיים, בארבע ידיים, האצבעות, כל הקומבינות. בסדר, אבל נותן פרוטות. בוא שים 1,000 שקל. למה 1,000? שים את המכונית בקופה. את המכונית שלך, יפה, שקנית, שים, תן, תן, קשה. זה לא אתה, זה שלך. אתם יודעים את זה, לתת את עצמי? אחד יגידו לו, תודה מה? אל תביא כסף, תביא את האצבע שלך. נוריד לך את האצבע, אני אקח. אל תיגע בי, אל תיגע בי. יצחק נותן את עצמו, אדם על עצמו, אדם הרי מוכן את כל ההון שלו כדי להציל את עצמו, מוכן לתת. אדם שהולך למות, תן את הבית שלו, את הכסף, את הכל, רק לא שישאירו לו את החיים. יצחק נותן את עצמו, לא את העטיפות, את עצמו. קשה. אבל יצחק את זה נתן. והלכו שניהם יחדיו, אברהם ויצחק בלב שלם. כשבא להישחט, אמר לו, אבא, אוסרני ידיי ורגליי. קשור אותי, תקשור אותי. מפני שהנפש חצופה היא, וכשהראה את המאכלת, שמא יזדעזע ויפסל הקורבן. אמר לו, תקשור אותי שאני לא פה לפרקס, והשחיטה תיפגם. בבקשה, אל תעש בימום, שלא יהיה לי מום, אני אפסל הקורבן. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אמר לו, הבטיח לו, אני מביא למדרש בעריכות, אני רוצה את הסוף. אמר לו, כשם שהיה בליבי מעל השבחה ולומר לך, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרע. עכשיו אתה אומר לי, יעלה הוא שם לעולה. בלבלת אותי, פעם אמרת לי, יצחק זה הזרע שלך. יצחק עוד לא התחתן, פתאום אתה אומר לי, תשחט אותו. אם אני שוחט אותו, אז איך יתקיים מה שאמרת לי זרע? אז הייתי יכול להגיד, לא, אולי לא הבנתי נכון, אולי זה... אולי הוא מתכוון רק בקהיל, הוא לא יודע, לעשות איזה פירושים. לא, וקרשתי את יצרי, ולא ישבתיך. אמרת לי לשחוט, הלכתי לשחוט, כמו ילד טוב. כך, כשיהיו בניו של יצחק חוטאים ונכנסים לצרה, תהיה נזכר להם עקדתו של יצחק, ותחשב לפניך כאילו הפרות סבור על גבי המזבח, ותסלח להם, ותבדה מצרתה, ויפתר לו הקדוש ברוך הוא בסדר. אנחנו בראש שנה תמיד מזכירים, השופר, הכל זה מזכיר את עקדת יצחק. כל הסליחות, הפיוטים, תמיד, עקדת יצחק, עקדת יצחק, זה הזכות שלנו. יצחק, אבינו אתה, הוא מציל אותנו. יצחק נתן את הדבר הכי יקר, הוא נתן את עצמו. אתם יודעים מה קורה בסוף היום? סוף היום זה, קרא לכם חז"ל, תראו את היופי של חז"ל. אמר לאנטונינוס לרבי, אנטונינוס היה קיסר רומי. הוא שאל את רבי יהודה הנשיא שאלה. מפני מה חמה יוצאה במזרח ושוקעת במערב? למה? למה לא הפוך? אז הוא אמר לו, אם זה היה הפוך, אתה שואל למה לא הפוך? אז מין שאלה הזו, למה במזרח שוקעת במערב? אם היה שוקעת זורחת במערב ושוקעת במזרח, היית שואלתי, אז למה לא הפוך? זה צריך לזרוח ולשקוע איפשהו, מה? אז הוא אומר לו, לא, אני שואל, למה באמת אבל זה במערב? יש איזה עניין שבמערב? אז זה כלל, כן, שכינה לעולם במערב. יש לנו 4 כיוונים לעולם, שכינה תמיד במיוחד היא בצד מערב. בית המקדש, אנחנו מגיעים תמיד לכותל המערבי. אבל הכניסה לבית המקדש לא הייתה מהצד של הכותל המערבי, הכניסה הייתה מכיוון הר הזיתים, זו הייתה הכניסה הראשית. והתפללו, עמדו כולם, התפללו מערבה. כי שכינה לעולם במערב.
השמש, השמש זה בעצם הכוכב המשמעותי ביותר, מחמם את העולם, נותן חיים לעולם, זה השמש. השמש זורחת במזרח, והיא עולה, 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 והכוח שלה עולה. שמש בבוקר זה לא נורא, שמש בצהריים, שורפת, מתגנת. מגיעה לשיא שלה, ואז מה? היא משתחווה. היא יורדת, יורדת ומוסרת את עצמה לברונה במערב. זה לימוד לנו. ברור עולם ברא את הבריאה בכזאת צורה, שזה נראה לנו ככה. הרי זה לא באמת עיגול. הזריחה והשמש היא באותו מקום, והכדור הגזז. לנו בעין זה נראה כמו עולה ויורד. זה נראה ככה. ברור עולם ברא את זה לומר לנו. כל הטבע בעצם משתעבד אליי. וכל צבע השמיים לך משתחווים. איפה? איפה צבע השמיים משתחווים? פסוק. כמו זה מתפילה. איפה משתחווים לבורא עולם? כי השכנה במערב, וכל הכוכבים, כי הם משתעסקים בכוכבים, תמיד כולם נעים לכיוון מערב. כי הכדור זז הפוך, בקיצור, ככה זה עובד, וזה נראה לעין ככה. כאילו, הכל משתחווה, כל הכוכבים שהם המזל, המזלות שמזינים, השפע שיורד לעולם דרכם, הם משתעבדים לבורא עולם. בכל צבע השמיים לך משתחווים. ככה הסביר, ככה אמר לו רבי. אמר לו, כדי ליתן שלום לקונה שנאמר, וצבע השמיים לך משתחווים. סוף היום זה כביכול, אדם יצא בבוקר, קם, אנרגיות, אני הולך היום, כבוש את העולם. הלך, עשה, הצליח, לא הצליח, לא משנה מה. סוף היום, אדם לוקח את הסידור, עכשיו הוא כמו יצחק. הוא מוסר את נפשו, פנות היום, היום מסתיים. כשהיום מסתיים, כל צבא השמיים מוסר את עצמו לבורא עולם בחזרה. גם האדם אומר, השתבח שמו של בורא עולם. כל מה שעשיתי, הכל ממך ואליך, שלך. גם אני, אני שמתי אותו בצד, הכל... אתה. בבוקר אתה מרגיש שחבור העולם נותן לך את העולם. סע לשלום, תצליח, חביבי. אבל רבה אמונתך, אתה תלוי בי, לא לשכוח, לא לשכוח. אבל אנחנו יוצאים מהאמצע הדרך, ועושים בפקקים, ומתעצבנים, משתגעים. את הראשון שעם מי אנחנו שוכחים, זה את בורא עולם. סוף היום, מחזירים את הכל, בורא עולם, זה היה וזה היה, הכל אתה, הכל אתה, הכל אתה, אתה, אני איתך, כל היום הייתי איתך. אני משחזר את זה, אני מחזיר את הכל אליך. גם אם שכחתי משך היום, עכשיו אני עושה כאילו חשבון על הכל, הכל אתה. אני מחזיר את הכל לבורא עולם. זה מצב אחר של תפילת מנחה. אתה אומר אותו נוסח כמו הבוקר. אבל הראש, אתם שמים לב איך היום, שעות היום, זה העולם של האבות הקדושים. ספר הישר, אומרת הגמרא, זה נקרא ספרו של אברהם, יצחק ויעקב. ספר הישר. ידעתי, אומר שלמה המלך, כי כל אשר יעשה האלוקים הוא יהיה לעולם עליו, אין להוסיף וממנו אין לגרוע. והאלוקים עשה שיראו מלפניו. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו כל הזמן נהיה איתו בקשר. תפילת שחרית זה שולחים אותנו לדרך. תפילת מנחה זה מחזירים את הכל לבורא עולם. אני כלום, הכל אתה. זה כמו שיצחק שם את עצמו על המזבח, אמר אבא, אני מוכן להישחט. אפילו את עצמי אני נותן לך. תפילת מנחה. זה תפילה שיצחק התפלל. תפילה מיוחדת שהוא... בנה עוד נדבך בעולם שבו אנחנו חיים, עולם של אמונה. יעקב אבינו, ואמונתך בלילות, להגיד בבוקר חסדיך, בבוקר מרגישים את חסדו של בורא עולם שנותן לנו את כל העולם. בלילה זה כבר אמונתך בלילות. בבוקר אנחנו אומרים אמת ויציב ונכון וקיים וישר, אתה רואה את הבריאה, אמונה ברורה. מה זה? לא יכול להיות, זה הכל זה. מה קורה בלילה? כשהשמש שוקעת והחושך יורד, אנחנו הפכנו את הלילה ליום, הדלקנו אורות. ובבוא רגע נעשו נעשה הרי, הפסקת חשמל אזורי, טק, אין כלום. כשהכל נכבה לנו, את מה אנחנו מאבדים? את תפיסת המרחב, אנחנו לא רואים כלום. אני רק מרגיש את עצמי. אני מרגיש, אני מודע לעצמי, אני מרגיש את עצמי. אבל אני כבר לא רואה אתכם, אני לא רואה את העולם, לא רואה כלום, חושך. חושך נקרא חושך מלשון יען לא חסכת את בנך את יחידך ממני ויחסוך אנוכי. מה זה יחסוך? אני לוקח. לוקח. החושך הוא לוקח מאיתנו את העולם. אתה לא יכול לקום. מכת חושך. לא קמו איש במקומו. ככה חושב במצרים. תראו מה כתוב בתורה. לא קמו איש במקומו. הם תקועים על המקום. מה קרה? החושך לקח להם את המרחב. נשארו על המקום. אפשר לזוז. חושך. חושך. ילדים קטנים מפחדים בחושך. גם ילדים גדולים. אבל ילדים קטנים צועקים, חושך, חושך, דיבור. מה קרה?
מה יש בחושך? יש גם באור. מתקנים אותו, אומרים, אתה רואה, הכל נמצא, חבים. לא, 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 לא. טוב, מה אתה מפחד? אתה לקחת לו את העולם. מה זה מה הוא מפחד? לקחת לו, הוא לא יודע להסביר את זה, אבל לקחת לו את העולם. הוא מפחד. בכה תבכה בלילה ודמעתה על לחייה. אין לה מנחם. ככה כתוב במגילת איכה. עם ישראל, אחרי החורבן, כתוב בכה תבכה בלילה. למה בלילה? למה לא בוכים ביום? אז כתוב שבלילה, הבכייה בלילה זה... הלילה זה זמן של בכייה. לילה מלשון יללה. חושך לוקח מאיתנו את העולם. התוצאה היא לילה. ולחושך קרה לילה. לילה זה יללה. הדיכאונות הזה זה לילה. יש כאלה שבחורף שהעולם יותר חשוך, יותר שעות ביום, דיכאון חורף. תופעה? מכירים את זה, הפסיכיאטרים. בחורף, אנשים פחות אור. כשלוקחים לבן אדם את, את העולם, הוא בבכי. דמעה זה מלשון דימוע. דמעה היא מטשטשת את הראייה. דימוע זה דמי, זה תערובת. מחזים לדיכאון. לילה, זה בלילה. בלילה, מה מחזיק אותנו בלילה? יעקב אבינו במעשה אבות סימן לבנים, דיברנו בתחילת השיעור, חומש בראשית, כל מה שקרה לאבות זה מה שיקרה לנו. אם רוצים לדעת מה אנחנו צריכים לעשות, לומדים את זה מהאבות. יעקב אבינו, התקופה שלו זה התקופה שלנו. תקופה של גלות. עם ישראל לא שולט, אין לנו נביאים, אין לנו, אנחנו לא, אדם יש לו שאלה. אז הוא הולך לרב, הוא גם רואה שגם הרב, קשה לו. פעם היה נביא, נביא, ניב שפתיים, הנביא אומר, מה שבעולם, בעולם הוא מגלה לו, תגיד לו ככה, אומר לו. שאול, לא מדוע איפה האתונות, נלבדו האתונות, אומר לו, הנער, שמעתי פה הנביא גר, נמצא פה קרוב, בוא נלך לנביא, נשאל אותו איפה החמורים. כן, אדם כזה, לא, איפה העת שלי, איפה העת? טלפון לנביא, אלו נביא, איפה העת שלי? שמת אותו על המדף. ניב שפתיים, נביא זה פה של בורא עולם. הוא הפה. לנו אין. חושך, אנחנו בחושך. החושך הזה זה המצוקות שאנחנו מרגישים, אנחנו לא יודעים. כל אחד זה עולם של ספקות. אנחנו לא יודעים מה לעשות. לעשות ככה, לעשות ככה. יש לנו המון לבטים, המון תחושות לא ברורות. אנחנו לא יודעים מה לעשות. הרווקים לא יודעים מי להתחתן. הנשואים לא מבינים למה התחתנו עם אלה שהתחתנו. כולם, אחר כך יש ילדים, מה עושים עם הילדים? עוד שלב. אחר כך מזדקנים, לא יודעים מה עושים עם הזקנה. בקיצור, כל הזמן יש שאלה, אנחנו לא יודעים. זה לעבודה הזו או העבודה הזו. לעבוד 8 שעות, אולי 6, לעבוד אולי 10. לעבוד עד מוות. לא יודע, לא לעבוד בכלל. אנחנו לא יודעים. וכל שאלה שאנחנו שואלים, אין לנו באמת תשובה אמיתית. אנחנו עובדים כזה ספונטני, זורמים, ככה נקרא בעברית. זורמים, זורמים. אבל אנחנו לא יודעים. וכאילו התרגלנו לזה. אבל פה מגיעות כל התחושות הלא טובות והדיכאונות והתחושות הלא נעימות שלנו, כי אנחנו לא יודעים, אנחנו בחושך. אחרי שאנחנו מקבלים עול מלכות שמיים בתפילת ערבית, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אנוכי השם אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מה אנחנו אומרים? אמת ואמונה כל זאת קיים עליהם, ואמונתך בלילות. מה מחזיק אותנו בלילה? לילה זה הגלות. מה מחזיק אותנו? רק אמונה. מי שאין לו אמונה, לא לקנא באדם כזה. החיים שלו מלאים ספקות, הוא לא יודע מאין הוא בא, לאן הוא הולך, מה המשמעות של כל מה שקורה סביבו. החיים חסרי משמעות. למה זה קרה? למה זה קרה? יש בכלל טעם לשאול? לא יודע, קרה. לא יודע. אז בשביל מה אני יכול לעשות 50 שנה? מה להתאמץ? אני לא מגיע לשום מקום. למה? אני לא קפוץ מהגג עכשיו? לא יודע. אדם שאין לו אמונה, אני לא יודע איך הם חיים. לא יודע איך אפשר לחיות. אבל אדם שהוא כל הזמן הוא, אני פה? למה אני פה? כי בורא עולם רצה שאני אהיה פה. אני לא יודע למה, אבל כנראה יש לו סיבה טובה. מספיק לי. כשאני בא לרופא, נוער, דוקטור, כואב לי הגרון, תעשה אויש, מוקסיפן. קח אנטיביוטיקה. אני לא מתחיל להתווכח איתו. למה? למה כן? למה לא? למה אח שלי לא אמרת? למה לי? למה זה? למה 4 ימים? למה לא שבוע? למה לא שבועיים? הוא יודע. על הרופא אתה סומך, על בורא עולם, אני סומך בורא עולם יותר. כי בורא עולם ברא את הרופא. גם את הרפואה. כשאתה חי בעולם של אמונה, אז השתדלות תמיד צריך לעשות, אבל יש ביטחון. טוב, זה החיים. יעקב אבינו, התפילת ערבית, אתה עומד מול בורא עולם כשאין עולם. אין עולם, חושך, לילה. לקחו ממך את העולם. זמן של יללה, כן, חז"ל אומרים,
קרא לכם את הלשון, תראו את הלשון של... בחור תבכה בלילה דמעתה הלחייה. שתי בחיות הללו למה? שכל הבוכה בלילה כולו נשמע. כן, בלילה אתם תראו שתינוק בוכה אצל השכנים, כל הבניין לא נרדם. בלילה שומעים יותר רעשים. דבר אחר, שכל הבוכה בלילה, כוכבים ומזלות בוכים עמו. כי יכול הבריאה משתתפת אותו בבכי. דבר אחר, שכל הבוכה בלילה השומע קולו בוכה כנגדו. כי אתה גם בדיך-דיך. הוא בוכה ומדליק אותך. אתה מתחיל, אני גם כן. מעורר. הלילה. לילה, הזמן של הללה. הארץ אתה תאו ובאו, בבריאת העולם. בחושך, ביום ראשון, יהי אור. אור זה הבריאה הראשונה. הנה עולם, והיא אור. זה הבריאה הראשונה. חושך, לוקחים את הבריאה. אור, חושך. אור, חושך. אברהם ויצחק זה ההתחלה של היום. תשור עם ראש המנה, ראש האמונה, תפילת שחרית במעמד של בורא עולם מעניק לך על מגע של כסף את העולם. כך מהמליחה. צא לחיים. איזה תפילת שחרית זאתי. ויציב, נכון, נקיים, וישר. אתה מרגיש את ההתחדשות של הבריאה. סוף היום כבר הכל. אתה אומר, בורא עולם, על הכל, על הטוב ועל הפחות טוב. תודה, תודה. כל שלך, כל מאיתך. תודה. אתה מחזיר את הכל כמו שיצחק היה מוכן את עצמו לתת לבורא עולם. ואז מגיע הלילה. לילה אין כלום, אין כלום. יעקב אבינו מתפלל תפילה בלילה. יעקב אבינו, החיים שלו, תראו, כל אמרנו סבל. איך אומר לפרעה בסוף ימיו? מעט ורעים היו ימי שני אבותיי. היו חיים קשים, היו חיים קשים, זה הגלות. יעקב זה כנגד הגלות. הרמב"ם כותב, אף על פי שמצווה ללמוד ביום ובלילה, יש מצווה ללמוד גם ביום וגם בלילה. אתם מכירים את הגמרא שבאו לרשב"י ואמרו לו, אפשר ללמוד אנגלית, חשבון, מתמטיקה, פיזיקה, כימיה? אז הוא אמר להם, בטח אפשר. הוא אמר, רק תחפשו זמן שהוא לא יום ולא לילה. כי היום והלילה כבר תפוס, כתוב, והגית בו יומם ולילה. אז אם תצא זמן שהוא לא יום, לא לילה, מה שאתה רוצה. תעשה גם בנג'י. אבל רק חפש זמן שהוא לא... כי יום כבר תפוס. אז אומר הרמב"ם, אף פי שיש מצווה ללמוד גם ביום וגם בלילה. אין אדם למד רוב חוכמתו אלא בלילה. הזמן המעולה, זה מחלוקת בגמרא, אם הלילה נברא לשינה או ללימוד דווקא. ללמוד תורה בלילה. אומר הרמב"ם להלכה, הלילה, לילה, עיקר תורתו בלילה. לפיכך מי שרוצה לזכות בכתר תורה, ייזהר בכל לילותיו ולא יאבד אפילו אחד מהם בשינה ואכילה ושתייה ושיחה וכיוצא בהם. אלא בתלמוד תורה. אז מי שרוצה להיות רמב"ם, זה הרצפט. בלילה, לילה, זה עיקר הזמן. אמרו חכמים, אין רינה של תורה אלא בלילה, שנאמר, קום אירוני בלילה, וכל העוסק תורה בלילה, חוט של חסד משוך עליו ביום. נמשך עליו ביום. למה דווקא בלילה? כי בלילה אתה הכי קרוב לבורא עולם. בברסלב הם אוהבים את זה, יוצאים בלילה ליער, חושך. מה יש להם שם? מה יאבדו שם? מה רב נחמן רצה? אתה מרגיש את הבורא. חושך, אין עולם, אתה לבד. כשאתה לבד, אתה מרגיש את הבורא. כשיש סביבנו המון קשקושים, אנחנו מתוזזים, אנחנו מאבדים את עצמנו. בלילה, לוקחים לך את הכל. קל לך להתחבר לבורא. זה הזמן ללמוד תורה בלילה. בלילה. כך חוכמתו מהרמב״ם זה בלילה. אתם תראו שבלילה הכי קשה ללמוד תורה. שיסוקים, טלפון, הכל הצרות בלילה. הצרור יודע, זה הזמן הכי טוב. אומר רבי יוחנן, תראו מה זה גמרא. יעקב אבינו לא מת. הוא לא נפטר. אמרו לו, וכי בכדי ספדו ספדניה וחנתו חנתיה, כתוב הרי שיעקב מת, בתורה כתוב מפורש שהוא מת. וכתוב שעשו לו הלוויה, וספדו אותו, וחנתו אותו במצרים. כתוב מפורש. וקברו אותו, כתוב שקברו אותו, מערת המכפלה. בתורה מפורש כתוב הכל. אמר רבי יוחנן, מקרא אני דורש, שנאמר, ואתה לא תראה עבדי יעקב נאום השם, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים, מקיש הוא לזרעו, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. שמעתם? דרשה כנגד מקראות מפורשים. בתורה כתוב שהוא מת. בתורה כתוב שחנתו אותו וספדו אותו וקברו אותו. אבל יש מדרש שהוא לא מת. הוא מת או לא מת? אני לא מבין. מה, אז בתורה מה שכתוב לא נכון? מה כתוב כאן? איך שזה נראה הוא מת. איך שזה נראה הוא מת. קבעו, מערת המכפלה, יש שם הקבר, יעקב אבינו.
אבל באמת הוא לא מת. אנחנו בעולם ולא בעולם. זרעך לא מת. יעקב אבינו כל הזמן בתפיסה של חי. נצח ישראל לא ישקר. אתם יודעים כמה פעמים בהיסטוריה כבר הספידו אותנו? אמרו, זה שערים אחרונים, זה הולך להיגמר. כל המספדים כבר אינם. המוספדים קיימים עדיין. אנחנו מככבים בכל עיתון בעולם. אין עיתון בעולם שאנחנו לא מוזכרים בו בכל יום, פחות פעם אחת. זה לא משנה איזה ראש ממשלה יש בישראל, לא משנה. תראו, פרס היה הנשיא, ביבי. כל ראשי מדינות העולם מפגשים איתם. תגיד לי, יאללה, מה? 8 מיליון איש, שזה כולל שתי ערבים שלא רוצים אותם. יש מדינות, 100 מיליון, 50 מיליון, 80 מיליון, 200 מיליון, מיליארד. מה? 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 מה נסגר עם העולם? אנחנו תרופה, אני לא יודעים איך לאכול את הדבר הזה. הערצה בלתי נתפסת ושנאה כבושה. לא לבלוע, לא לפלוט. תקועים להם בגרון. הם לא יודעים איך מודדים התופעה הזאת. אומר, יעקב אבינו לא מת, אומרו חז"ל. מה הוא בחיים? מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. תפיסה כזאת היא, הוא לא בעולם, הוא בעולם. אנחנו לא פה, אנחנו בעולם אחר. יעקב התפלל תפילת ערבית. הוא התפלל בשעה שאין עולם. הוא היה קיים כשאין עולם. אנחנו 2000 שנה בגלות, עוברים השמדות אחרי השמדות, פיזור אחרי פיזור. אנחנו שוברים את כל כללי ההיסטוריה. במדעי ההיסטוריה זה ידוע, יש היסטוריה עולמית ויש היסטוריה יהודית. זה הייתה תחום שלא קשור לתחום הכללי. כל מה שקשור שם לא קשור פה. תופעה. אמר רבי יהושע בן לוי, למה נקרא אנשמע אנשי כנסת הגדולה? אנשי כנסת הגדולה זה אלה שתקנו את הנוסח התפילה שלנו. הקל, הגדול, הגיבור, הנורא, תפילת 18, הם תקנו את זה. למה נקרא שמם אנשי כנסת הגדולה? שהחזירו עטרה ליושנה. זה עוד לפני ש"ס. החזירו עטרה ליושנה. 2500 שנה. מה היה? בא משה, אמר, הקל, הגדול, הגיבור והנורא. בא ירמיהו ואמר, נוכרי מקרקרין ביחלו. היה נורא אותיו. ירמיהו ראה איך שהבבלים מבזים את בית המקדש. אמר, נורא? איפה נורא אותיו? אז לא שחלילה ירמיהו הנביא כפר. רק הוא אמר, אם לא רואים את נורא אותיו של בורא עולם, אז גם לא אומרים את זה. אתה לא רואה את זה עכשיו בעולם, אז לא אומרים. כי בורא עולם כביכול, אם הוא לא מפעיל את זה, אז הוא גם לא רוצה שתזכיר את זה. לא אמר נורא, הוריד מהתפילת המילה נורא. בא דניאל אמר, נוכרים משתעבדים בבניו, היה גבורותיו, הוא ראה כשהגויים משעבדים את עם ישראל בבבל. אמר, איפה גבורתו של בורא עולם? הוא לא אמר את המילה גיבור. דניאל, דניאל, מה, לא האמין בורא עולם? בטח שהוא האמין, אבל שוב, אם בורא עולם לא מפעיל את המידה גיבור, אז גם לא בתפילה, לא מזכירים אותה. כי זה לא פועל עכשיו. טוב, לא. באו אנשי הכנסת הגדולה, הם היו בחייו של דניאל, ואמרו, עד הרבה, זוהי גבורתו שכובש את יצרו, שנותן ערך אפיים לרשעים, ואלו הם נוראותיו, שאלמלא מוראו של הקדוש ברוך הוא, האח אומה אחת יכולה להתקיים בין האומות. כשרואים עדר של כבשים מוגן בתוך כלוב, זה לא נס גדול, רק תן להם לאכול והם יחיו. אבל כשרואים כלוב גדול עם 70 זאבים, ובפנים יש כבשה אחת, ולא מחליפים כולם כבשה. זה אותו כבשה. אתה אומר, איך היא מחזיקה מעמד? איך הם לא טרפו אותה? אמרו אנשי כנסת, החזירו עטרה. הרבה יותר רואים את נוראותיו וגבורותיו של הקדוש ברוך הוא, לא כשעם ישראל שולט על העולם, אלא ההפך, שהוא נשלט. שלוקים לקח לנו את השליטה. ועכשיו אנחנו נשלטים ונותנים כביכול לגויים לעשות בנו כרצונם. אנחנו כבשה בין 70 זאבים. ואנחנו נשארים חיים. וואו, זה נס. הרבה יותר מהנס הראשון. גבורת גבורתו. כבשה אחת בין 70 זאבים. זה עולם של יעקב אבינו. זה בלילה. זה אמת ואמונה כל זאת. אמונה שמה? שמחר השמש תזרח. עכשיו יש לילה בחוץ, עכשיו יש שקע. אתם יודעים מה יקרה מחר אם הכדור נעצר פתאום? כדור הארץ נעצר, טק. אין לנו חוזה עם אף אחד שהוא ממשיך לעבוד, אתם יודעים את זה. הוא יכול, מאיזושהי סיבה עובד, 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 פתאום נעצר. החצי הכדור שלנו עכשיו נשאר חשוק, אתם יודעים מה קורה לנו תוך כמה ימים? החצי הכדור הזה מת. אנחנו לא יכולים בלי שמש. אתה הולך, שם את הראש על הכרית, רגוע. מי אמר לך שהבוקר השמש תקדם את פניך? אמונה.
מה מחזיק אותנו בגלות? שהאור חדש על ציון תאיר, אותו יוצר המאורות, אותו יוצר המאורות שהוא גם כן מחדש, לא רק את יוצר המאורות, אלא אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו במהרה לאורו. זה מה שמחזיק אותנו. בלילה הזה אמונה בלי עולם. בלי עולם. מי שמנסה, יהודי, כן? כן, משה רבנו אומר את זה. לא משה רבנו, בלעם הרשע אומר את זה. הן העם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אנחנו עם בלתי אפשרי. אנחנו לא שייכים לעולם, אומר. עם לבדד ישכון, יש חוקיות של הטבע, עם לבדד. מה התסכול הכי עמוק של היהודים באופן כללי? להתקבל כחברים, לא יודע, מכובדים, לפחות כשווה בין שווים בכלל האומות. שיאהבו אותנו, לא יאהבו אותם, בסדר? שלא ישנאו אותנו. די, תעזבו אותנו. אנחנו בסך הכל אנשים טובים ומועילים ונחמדים, לא רוצחים, מועילים לעולם. די, תקבלו אותנו סוף סוף. זה מה שאנחנו רוצים כל הזמן. זה לא יהיה. זה לעולם לא יהיה, עד שיבוא המשיח. אז לא לצפות לזה, כי אנחנו לא מכאן. אנחנו אדם חדש. הגויים תביאו, מה? אין מקום בשבילכם. העולם הוא לברוא העולם. חיות יש להם זכות קיום, מה שלכם אין. כי החיות הם זה מששת ימי בראשית. אתם לא הייתם בששת ימי בראשית. אברהם, זה פרדה הכרה שאינה מולידה, הוא לא אמור להוליד. אתם לא הייתם אמורים להיות כאן, איפה הגעתם? הוציאו את אברהם מחוץ לכוכבים? אז תחזרו גם אתם מחוץ לכוכבים. מה? אין לכם פה מקום, אתם לא מפה. לעולם לא יקבלו אותנו. לעולם לא. לעולם לא. מי שרוצה כן לנסות למצוא מקום בתוך העולם, זה הרש"י הראשון בחומש. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומר רש"י הראשון בחומש, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה מאלה מהחודש הזה לכם, מצווה ראשונה שהצטוו ישראל, זה תורה, תורה זה מצוות. מצווה ראשונה, מה עכשיו סיפורים? ומתם פתח בבראשית, למה התורה מתחילה בסיפור? כוח מעשה בגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם, שכבשתם ארצות שבעה גויים, אתם גזלנים, הגויים יבואו אלינו. כן, היום כולם עסוקים בבעיה הפלסטינאית, בעולם העתיק, היה פה לפני הפלסטינאים, היה פה שבעה עממים שגרו פה, יהושע הגיע וכבש, כתוב פורש בתורה. קווה שאיפה לה מפה. אם אתם רוצים לנסות להסתדר בעולם, בעולם של בראשית, אומות העולם באים ואומרים, ליסטים אתם, אתם גנבים, תעופו מפה. אתם לא מפה בכלל, תלכו מפה. לכל אומה בעולם יש זכות להגדרה עצמית וזכות למדרך כף רגל, לכם לא, אתם לא מפה, אתכם להשמיד. זה העם היחיד שלאורך כל ההיסטוריה, מהמן ועלה, ועוד גם לפני, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, פרעה ניסה, בבל ניסו, כולם ניסו, כל הזמן. להשמיד, להרוג ולאבד, להשמיד, די, די, תעזבו אותנו. לא, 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 לעולם לא יעזבו אותנו, אתם לא מפה, לעולם לא. בעולם של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אנחנו ליסטים וגזלנים. אז בורא עולם כותב לנו את סיפור בראשית, ואז הוא כותב לנו שם את ספר הישר, את אברהם, יצחק ויעקב. הוא אומר לגויים, יבואו הגויים ויגידו לכם, כוח מעשיו יגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. אתם רוצים להבין מה זכות הקיום שלכם בעולם, בזכות מה אתם קיימים בעולם? העולם לא שלכם. שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם, שכבשתם ארצות שבעה גויים, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא. אמון. כל הארץ של בורא עולם. מי ברא את העולם שלכם? לא בורא עולם. הוא גם ברא אותנו, אנחנו תלויים בו. הוא ברא, הוא נתנה לאשר ישר בעיניו. יש ספר הישר. ספר הישר זה אברהם, יצחק ויעקב. ברצונו נתנה להם. כשהוא רצה, נתן לגויים. וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. זכות הקיום שלנו זה לא מלחמת 48, מלחמת מה שנקרא מלחמת העצמאות. העצמאות שלנו זה לא בה' באייר, העצמאות שלנו זה בט"ו בניסן, בליל הסדר. אז נהיינו לעם. אז. ואחרי 50 יום קיבלנו תורה. וזה נהיינו לעם. אנוכי השם לא קרא שרוצה תירה מארץ מצרים. המסע התחיל בליל הסדר, והסתיים לחג השבועות שקיבלנו תורה. ואז אנחנו זהו, תלויים בו. זהו. יבואו אלינו גויים בראשית ברא אלוקים. אתם לא מפה.
אתם נסליסטים, אתם גנבים. אנחנו נאמר להם, העולם כולו של בורא עולם. הוא ברא את איפה שאתם נמצאים. אז הוא ברא ונתן לכם, זה נכון. ברצונו נתנה לכם. אבל ברצונו נטלה מכם ונתנה לנו. אין לנו ארץ אחרת, אין לנו מקום אחר למדרף כף רגל, אין לנו. רק בעולם של אמונה. מי שיש לו אשליות שאפשר להסתדר במרחב, והעולה על רוחכם היו לא תהיה, אומר הנביא. לא ילך, לא ילך. ניסו כבר מזמן. המקום הראשון שיהודים התפקרו באירופה זה היה בגרמניה. המקום הראשון שצמחה האנטישמיות הנוראה בעולם החדש, בעולם הנאור, זה היה בגרמניה. דווקא איפה שהיהודים הכי נהיו גרמניים, כמעט לא היה שומרי תורה מצוות בגרמניה, לפני השואה. כמעט לא היה. אני לא יודע אם אתם למדתם היסטוריה, אבל הם לימדו אתכם בהיסטוריה. אבל בוורמאכט, בלופטוואפה, כן, בחיל האוויר הגרמני, בצבא הגרמני, היו חיילים יהודים אפילו. שהיו צריכים אותם, מי תלנתם להם אישור. היו מלא גרמנים, דם, עם גרמנים גרמנים. אני סיפר לי אחד שהוא דוקטור, הוא הולנדי, הוא בעצמו גר. הוא גר צדק. הוא אמר לי, שהוא מהולנד, הוא אמר לי, כמעט כל החברים שלו יודעים בוודאות, גויים, שיש להם סבא או סבתא מאיזשהו צד שהוא יהודי. התבוללות אדירה. הוא אומר לי, יש לי חברים גויים, גויים אורגינל, קורא להם כאן. כאן זה כהן. גוי כהן. כן, מצד אבא שלו, כהן. התבוללות אדירה. דווקא במדינות האלה, מערב אירופה, גרמניה, אין, שמה. שמה צמחה אנטישמיות הנוראה ביותר. לא הגיוני. אי אפשר להיכנס לתוך המחזור הדם של העולם. אם ישר פה, אם אנחנו מנסים להיות כמוהם, אז הם פולטים אותנו, אתם לא שייכים לפה. אם יש לנו מקום, זה רק בעולם של אמונה. זה המקום היחיד. אין לנו מקום אחר. אם אנחנו עוזבים את האמונה ורוצים לחיות בעולם שלהם, זה הסוף שלנו.